טוב, חברים, אנחנו מתחילים את הסדנת ציור במתנה ממני אליכם. אתם מוזמנים ככה לפתוח מצלמות, לסמן לי שאתם רואים אותי, שאתם שומעים אותי כמו שצריך, שהכל כמו שצריך, תעשו לי ככה למצלמה, מי שרואה ושומע. אני אוהב בכללי, אתם יודעים, אנחנו לא באותו חדר פיזי, אבל אני אשמח ככה שתכתבו לי בני כמה אתם, מאיפה אתם. אתם מוזמנים, הצ'אט פתוח, אתם יכולים ככה לכתוב, לפתוח מצלמות. יש לנו את מאיה וליאור מפתח תקווה, את גל, את לוי בן 9 מיבנה. מוזמנים ככה לכתוב לי. יש לנו פה חבר'ה מאשדוד, מכפר סבא, את ליה, שלדעתי אם אני זוכר נכון ליה אצלנו כבר בבית ספר לציור באופן קבוע, את עמיתי מהוד השרון, מנתניה, מרמת גן. תכתבו לי, זה כיף לראות שבאמת פה יש המון חבר'ה מכל הארץ, מגוש עציון, מנהריה, מניצני עוז, גיא וליאור, מעזריאל, מבאר שבע, ממשמר השרון, מדהים, מכל הארץ. ברוכים הבאים, כיף שבאתם. אנחנו פה הרבה מאוד ילדים, הרבה מאוד משתתפים, ובאמת זה ככה סדנה לציור במתנה ממני אליכם. נציע לכולם, אם ההורים שומעים עכשיו חדשות ברקע, להגיד להם, לבקש מהם יפה להשתיק את זה, ובאמת בשלושת רבעי שעה הקרובה אנחנו הולכים בעיקר להתעסק בציור, לא בשום דבר אחר. אז זהו, תודה רבה באמת לכולם, שכל מי שכתב, מאיפה הוא, שהציג את עצמו. אני שנייה סוגר את הצ'אט, כי אני באמת לא מספיק לראות את כל ההודעות, וזה נורא כיף לראות שהצטרפו כל כך הרבה ילדים ומשתתפים. בואו נראה רגע, אתם מוזמנים ככה לפתוח את המצלמות, לעשות שלום לכולם, נראה ככה מי נמצא איתנו, את כל הילדים בבית. אני רואה את נעמה ויובל פלג עושות שלום, את גורן מינס, איזה מגניב לראות כל כך הרבה ילדים מכל הארץ. עכשיו תראו, אני אגיד כמה דברים, שלום לכולם, מהמם. אני תוך כדי, היום גם תוך כדי מקבל כל הזמן הודעות של כאלה שהיום משום מה לא מצאו את הקישור, אז אנחנו ניתן ממש עוד דקה למי שככה נורא רוצה להצטרף ולא מצליח. זהו, בנוגע להקלטות, אני מקבל פה בקשה למשהו שקשור ל-AI שכל הזמן קופצת לי, אז תשתדלו, זה פשוט קוטע את הרצף, את ההקלטה, גם של אתמול, גם של היום, שעכשיו המפגש מוקלט, אני אעלה לערוץ היוטיוב שלי, ואתם תעודכנו על זה, ואני גם אפרסם על זה באינסטגרם שלי ובאתר שלי. ובאמת חבר'ה, יש פה כאלה ששולחים לי כל הזמן בקשות שקופצות לי וקוטעות את הרצף, אז תשתדלו גם לא להקלטה, גם לא לדברים אחרים, לשלוח את הבקשות האלה, כי זה קצת קוטע את הרצף ותופס את המסך. זהו, כמה הערות טכניות שתדעו ככה לפני שאנחנו ממש מתחילים לצייר. כל הסדנה תהיה משהו כמו 3/4 שעה, 45 דקות. מה שתצטרכו זה בעיקר צבע עיפרון רגיל, עיפרון שאנחנו כותבים איתו. מעבר לזה, מדי פעם אני אפתח את הצ'אט, אני יודע שלפעמים נורא מפתה לכתוב שם כל מיני דברים, כדי שהצ'אט יישאר פתוח. אם יש לכם שאלות רלוונטיות, בא לכם להגיד משהו רלוונטי, אבל לא סתם לשלוח המון הודעות, חבל, כי אז אני פשוט
סוגר את הצ'אט, זה ככה שתדעו. מה עוד? זהו חברים, בואו נתחיל לצייר, נורא כיף שכולכם הצטרפתם. אני רואה ככה תוך כדי, אני רואה באמת את כולכם פה במצלמות, ממש כולם מהממים, כולם חמודים. אני רואה באמת גם את כל השמות, את איב, את עדן המלך, את אהלן עדן המלך, מי עוד אני רואה פה שעולה לי? את סנדרה והתל אני רואה, את סנדרה והתל. נורא יפה לראות גם את החיוך שיש על כל אחד. את כנרת שחל, היי כנרת, שלום ליובל. בואו נראה את מי עוד אני רואה פה. חבר'ה, אני לא אצליח לראות את כולם, אבל את קרין זוהר, את הילדים של קרין זוהר אני רואה, שלום לכם. ובואו נתחיל. את מיקה עם מלא A בסוף, היי מיקה המלכה. טוב, אז אנחנו ממשיכים, בהמשך גם נגיד שלום לכל מי שנצליח ונצא לדרך. מעולה, אז אני מחליף למצלמה. מי שלא מכיר אותי, דרך אגב זה גם מעניין לראות, אני פותח את הצ'אט, יש פה כאלה שזה פעם ראשונה שלהם שהם פוגשים אותי בחיים, שזאת סדנה ראשונה שלהם אי פעם, שהם לא היו בזומים שלי אף פעם. טוב, אז ברוכים הבאים. כן, אני רואה יש פה מלא חבר'ה שאתם פוגשים אותי פעם ראשונה, אז אני גם אגיד פחות או יותר. טוב, אז אני רואה באמת שיש פה הרבה חבר'ה חדשים לגמרי, ילדים חדשים לגמרי. יש את ליה שהיא בחוג שלי שאני יודע, מהמם. אז ככה, מי שלא יודע, אני אופיר, אני גם צייר וגם יש לי בית ספר לציור, ויש לנו המון שיטות ללמד לצייר בצורה שהיא הרבה יותר פשוטה והיא מביאה לתוצאות. הציורים פה מאחורה אני ציירתי, ואני אראה לכם גם תוך כדי הרבה מאוד ציורים, ומה שאנחנו נעשה בסדנה היום, אנחנו נדבר בעיקר על הבעות פנים, וזה פחות משנה אם זה ציור שהוא מאוד ריאליסטי. סתם דוגמה, פה מאחוריי יש ציור של קופים שציירתי שהוא מאוד מאוד ריאליסטי. אני אראה לכם סתם דוגמה, אפילו יש פה תיקייה עם המון ציורים שהם מאוד מאוד ריאליסטיים. אז מה שאני אראה לכם היום, סתם דוגמה, יש פה ציור של פנים של אישה. עכשיו, מה שאני אסביר לכם על איך מציירים רגשות והבעות פנים, אני שנייה סוגר את הצ'אט כדי שנוכל לשמור על פוקוס. מה שאני הולך להסביר לכם הוא נכון גם לציורים כאלה, והוא נכון גם אפילו לציורי אנימה או קריקטורות, וגם ציורים שהם קצת פחות ריאליסטיים. זהו, מי שנשאר איתנו עד הסוף, אני אראה עוד הרבה ציורים, יענה על שאלות, וזהו. אז עכשיו זה אחד הסקייצ'בוקים שלי, ובכללי מי שאוהב לצייר, מאוד נחמד תמיד שיש סקייצ'בוק. לפעמים אני כותב בו דברים, ולפעמים גם זה ממש כמו יומן, ולפעמים גם זה נגיד ציור שציירתי בתאילנד, ונורא נורא נורא כיף שגם אני ממליץ לכם שיהיה לכם סקייצ'בוק שאפשר לצייר בו כל מיני ציורים. אתם רואים ממש, לפעמים חלק מהדברים פה זה סתם קשקושים ורשימות ורעיונות, וחלק מזה זה גם ממש ציורים של ממש, למשל כמו הציור הזה. יש פה עוד ציור, ועכשיו נעבור לדף חלק ונתחיל לצייר. מעולה. טוב, אז ככה, אז אנחנו לוקחים עיפרון רגיל, כמה דברים שתדעו על פרצופים באופן כללי. שאנחנו עד היום, כשאנחנו רואים אימוג'י,
בואו נדבר רגע על מה קורה לפנים שלנו כשאנחנו שמחים, עצובים, כועסים, מופתעים, ויש עוד הרבה רגשות נוספים, אבל בואו נתחיל עם מבט רגיל, רגיל או אדיש. במצב כזה העיניים הן שטוחות, האף נשאר כמו שהוא והפה הוא די שטוח. הגבות גם, הן לא מורמות, הן לא מורדות, זה מבט שהוא רגיל. אנחנו בהתחלה נעשה את זה בצורה מאוד פשוטה, ממש כמו אימוג'ים או סמייל. אחרי זה, מה קורה לי כשאני שמח? עכשיו מי שרוצה שתדעו שאמני קומיקס, אמני אנימה, אמנים שמציירים בכל מיני אנימטורים, ואפילו גם שחקני קולנוע, הם מסתכלים כל הזמן במראה ועושים לעצמם פרצופים במראה כדי לראות איך זה משפיע, איך כל תנועה משפיעה. עכשיו סתם דוגמה, ברגע שבן אדם שמח, אז הפה שלו יכול קצת להיפתח, והלחיים אפילו דוחפות טיפה את העיניים למעלה. אתם רואים? וכבר הבן אדם נראה שמח. ותכף נעשה את זה גם בדמויות קצת יותר מושקעות. עכשיו, במידה ואנחנו כועסים, יכול לקרות כמה דברים. דבר ראשון שיכול לקרות הוא שהפה שלנו מתכווץ. רואים? הפה שלנו מתכווץ. טעות מאוד גדולה זה שאם מציירים רק את ההבעה בעיניים ולא מציירים את ההבעה בפה. אז הפה שלנו מתכווץ, את האף אנחנו נעשה פשוט קו רגיל, והגבות, העיניים יכולות טיפה לקבל זווית שהיא כזאתי, זווית שכאילו הן נכנסות פנימה, וגם הגבות מתקרבות לעיניים, ואחת אל השנייה אנחנו מקבצים את השרירים של הגבות. עכשיו, למה זה חשוב לדעת? כי אם נצייר נגיד פה, אם אנחנו לא נתייחס, סתם דוגמה, בעיניים יכול לקרות הבעה כועסת, אבל מה קורה אם אנחנו לא נעשה בהתאמה את הפה? סתם דוגמה, זה מבט שהוא ערמומי או מרושע. אם אנחנו נעשה עיניים כועסות עם פרצוף שהוא מחוייך, אז זה מבט שהוא מרושע או זומם. אז תדעו שתמיד, כמעט תמיד יש קשר בין מה שהמשחק הוא בעיקר עם השפתיים ובעיקר עם העיניים. דבר נוסף שנגיד קורה, כשאנחנו מופתעים, אז הפה שלנו או שהוא מתכווץ או שהוא מאוד נפתח, אבל במקום שהוא פחות נפרס לרוחב, הוא יותר מתכווץ ונפתח לאורך, וגם העיניים נפתחות מאוד. אתם רואים? העיניים נפתחות, אנחנו רואים, והגבות עולות למעלה. זה מבט מופתע. עכשיו יש עוד המון סוגים של הבעות פנים, אבל בואו נתחיל ממש לשחק עם זה כאן. בואו ניקח דמות, עכשיו זה יכול להיות בכל מיני דמויות, סתם דוגמה נגיד ואני רוצה לצייר את הדמות המופתעת, אז אני מתחיל במין עיגול מסוים. עוד דבר שתדעו על ציור פנים, פנים הם כמעט אף פעם לא עיגול מושלם, הן מורכבות מראש ולסת. אוקיי, זה ככה בצורה בסיסית. האוזניים הם באזור של החיבור בין הלסת לשאר הראש, ואפשר לסמן קו אמצע ואת הקו של העיניים.
עכשיו נגיד ואני רוצה לעשות פרצוף שהוא מאוד שמח. אז מה שאני עושה, אני יכול לעשות את הפה נפרס יותר צידה, ואמרנו שגם אם תחייכו, עכשיו תחייכו ביניכם לבין עצמכם, אתם תראו שהשפתיים, כל השריר הזה עולה למעלה והעיניים זזות הצידה, כאילו הן נעצמות קצת, אתם רואים? הן נעצמות קצת, הגבות נשארות אותו דבר, הן יכולות אפילו לקבל זווית שהיא יותר כזאתי, וככה בלי הרבה פרטים, יש לנו פנים מחייכות. בואו תיקחו שנייה, אתם יכולים לצייר את זה. ועוד רגע אנחנו מתקדמים. מעולה. תראו, עוד דבר שגם אפשר לעשות פה, בואו נצייר ממש, לפעמים נהיה פה קמטים בצדדים, יש לנו מבט מחויך. באנימה ומנגה אוהבים גם לעשות כזה, לפעמים אנשים מסמיקים או נהיים אדומים שהם מחייכים, אז אם לצייר את זה ככה. למישהו יש שאלות, אני פותח קצת את הצ'אט, אם מישהו רוצה לכתוב, רק מה שנקרא לא להספים, כן, ה-IO, הסדנה לכל הגילאים, הסדנה היא משש ומעלה, 5 ומעלה, 6 ומעלה, 7 ומעלה יכול להתאים, אבל גם מבוגרים ייהנו. אני לא חובה, אני ממליץ לכולם לצייר איתי, כן? מי שאין לו צבעים אנחנו נעבוד רק עם עיפרון רגיל. לגבי אור שהיא בת 17, את מוזמנת לחכות כי אנחנו תכף נכנסים קצת ליותר ניואנסים, אבל בכל מקרה מי שגם מחפש, מי שמחפש את הדברים היותר מקצועיים, את התכנים היותר מקצועיים, יכול גם להיכנס לאתר שלי או לרשום אופיר בוסקילה ביוטיוב, ויש שם דברים שממש נכנסים לציור ריאליסטי. פה דרך אגב, גם אם זה נראה מאוד ילדותי, גם אם אני מצייר פורטרט שהוא כזה, אני משתמש באותם עקרונות. תראו, סתם דוגמה, פה ציירתי ילד מטנזניה, ותראו, גם אותם עקרונות של הציור של הבעות פנים, משתמשים בהם גם בציור ריאליסטי. אז אנחנו ממשיכים. אז זה דבר אחד. עכשיו סתם דוגמה, אם אנחנו רוצים לצייר את זה על פנים שהן יותר ריאליסטיות, זה גם משהו שאפשר לעשות. אני כבר, חבר'ה, רגע, אני קצת, אתם מציפים אותי בשאלות. כן, ההמלצה היא לכולם לצייר איתי. שיר מספרת, אחותי למדה ממך לצייר ועכשיו היא בת 12 ויודעת לצייר כמוך, איזה כיף, אני אשמח לדעת מי זאת אחותך. אז ככה, סתם דוגמה אם ניקח את הבעה השמחה, כשאנחנו מציירים פנים אנחנו עושים עיגול, זורקים את הלסת למטה, ויכולים להשתמש בדיוק
באותו עיקרון. אתם רואים, העיניים טיפה מתכווצות, הולכות הצידה גם. הגבות, אם הן יהיו קרובות מדי לעיניים, הם ייצרו הבעה מרושעת. עכשיו אפשר להמשיך לעבוד על זה עוד ולצייר עוד פרטים ולהפוך את זה לריאליסטי אפשר עד אינסוף, אבל פה אנחנו בעיקר כדי להבין את העיקרון. עוד משהו שאני רוצה לדבר עליו הוא מה קורה אם אנחנו נורא מתרגשים או נורא עצובים על סף בכי, ובשביל זה כדאי לדעת לצייר, להבין איך מציירים עין כמו שצריך. עכשיו תראו, התרגיל הזה מאוד בסיסי, כשלימדו אותנו לצייר עיניים בצורה בסיסית, בדרך כלל עשינו את זה ככה. זה עוד דבר שתדעו, אם תציירו עין כשרואים את כל החלק העגול הצבעוני של העין, הקשתית, אז היא תצא לכם, הבן אדם יצא לכם מאוד מאוד מופתע. אפילו תסתכלו במראה, אתם תראו שלא רואים את כל החלק הצבעוני של העין. עוד דבר, החלק העליון והתחתון הוא כמעט אף פעם לא אותו דבר. וכאן אני מצייר חלק מהעיגול הזה. תעפף. עכשיו, הרבה פעמים יהיו לנו יותר נקודות ברק, כי כל העין רטובה או מבריקה או נוצצת, אם אנחנו מתרגשים. אז שתדעו, כשמציירים עיניים, יש לי את החלק, תמיד תהיה לי, אם יש אור, אז אנחנו גם נראה השתקפות של האור על העין, וזו נקודה שאנחנו משאירים אותה לבנה. עכשיו, בעיניים הרבה פעמים החלק העליון יהיה כהה יותר, ואני לא עובר על נקודות הברק. אותו דבר בצד השני. כהה שבהדרגה הולך ונהיה בהיר ולמטה. עכשיו בחלק הלבן אני עושה הצללות קצת יותר עדינות. ופה בתור התחלה אתם יכולים, יש עוד הרבה דרכים לשפצר את זה עוד, אבל בתור התחלה אתם יכולים לעשות הצללה מהחלק התחתון ומהחלק העליון, וטיפה גם למרוח אותה עם האצבע או עם מטשטש פחם. עכשיו בואו נשפצר את זה. אבל הכי חשוב לזכור שהחלק העליון הוא הרבה פעמים כהה יותר, החלק התחתון נשאר קצת, לפחות חלק בהיר, כמו ירח כזה. עכשיו, אני זורק, תראו, בריסים, הרבה פעמים מציירים ריסים ככה, וזה לא נכון. אני זורק קדימה, קווים כאלה, לא קווים כאלה, קווים כאלה, קווים שאני מתחיל חזק ועוזב תוך כדי,
אותו דבר מהצד השני. אני עוצר טיפה, אני נותן לכם להתקדם, אני פותח קצת את הצ'אט לשאלות אם יש. היי נוגה, ברוכה הבאה. כן, אני יודע שהצטרפו הרבה ילדים מהבניין. חברים, אנחנו פה יותר מ-400 אנשים, אז ילדים, מבוגרים, אז אני יודע שיש כאלה שקצת זה לא יהיה בקצב שלהם. שלום לעוזית הציירת, עכשיו אני יודע שהציירת. ניתאי שואל אם אני מכיר את אנה זק, מכיר אותה לא באופן אישי, זה בטוח. משי כותבת שאף אחד לא בקצב שלי, אז הנה אנחנו קצת עוצרים, גם תעלה בהמשך הקלטה, אז אל תדאגו. קינג שואל לאיזה גיל אפשר. הסדנה הזאת מתאימה לכל הגילאים, מי שרוצה מוזמן לבוא, לנסות. אופק שואל אם יש עוד זומים, אני מאמין שיהיה לנו לפחות עוד זום אחד, ויש גם באתר שלי הדרכות חינמיות. יש לנו פה את אביב מכפר סבא ואת איריס שלא מצליחה לעשות ריסים. שתדעו שהריסים זה הדבר שדורש הכי הרבה תרגול, אז לא להתייאש. את הסרטון של הזום אתם בהמשך, אני מאמין שעד מחר כבר אני אעלה את הדברים, תוכלו לראות בערוץ היוטיוב שלי. שואלת נויה מה צריך לעשות, היא נכנסה עכשיו, פשוט לצייר איתנו ומהנקודה שהצטרפת. קינג שואל אם אפשר לגיל 7, בטח, מוזמן. זום של אנימה, אנחנו נראה מתי אנחנו נקיים אותו. יערה, כותבת תצילו, יערה הכל בסדר. וארבל שואלת אם זה תרגול לפי פנים אמיתיים. זה גם וגם, תדעו שגם הפנים של אנימה או של קריקטורות הם מבוססים על דברים אמיתיים. לצייר שיער אני לא בטוח שנספיק היום. זהו, בזמן שאני עונה על שאלות כמובן שאתם מוזמנים להתקדם. תראו, מידע על המחק שלי זה עט מחק, עט מחק, יש כל מיני סוגים של עטי מחק. זה של חברת מונו, חברה יפנית, הוא קצת יקר, אפשר גם להשתמש בעט מחק רגיל, אבל מי שרוצה להשקיע, זאת חברה מעולה למחוק פרטים. מי שלא מצליח לעשות את הברק, אני רואה שיעל כותבת, לא יעל, אילי, הסוד הוא פשוט להצליח להשאיר את זה לבן. טוב, שאני מבקשת פרטים על החוג, מי שיכנס לאתר שלי אופירבוסקילה.com יראה באמת את כל מה שאנחנו עושים בימים רגילים, גם באזור המרכז, גם באזור השרון, גם באונליין, ובואו נמשיך. טוב, אז אנחנו ממשיכים, ובואו ננסה עכשיו לעשות משהו חדש. בואו ניקח עכשיו נגיד הבעת פנים שהיא קצת כועסת, אוקיי? ונתחיל בואו נעשה את זה, יודעים מה? בואו נעשה מין הצבעה בצ'אט. נעשה הדגמה שהיא יותר קרובה לריאליסטי או יותר קרובה לסגנון האנימה. בואו תכתבו בצ'אט. טוב, אני רואה פה רוב.
אני חושב שראיתי פה יותר אנימה, אז אנחנו נעשה את זה יותר בסגנון אנימה. ככה, אנחנו נתחיל מעיגול, תעבדו חלש, שתוכלו לעשות שינויים, וזה עיגול שהוא טיפה, הוא הופך, הוא מתכווץ באזור של הסנטר והוא מתאבד טיפה הצידה. אתם רואים? זה כמו טיפה כזאת גדולה, או כמו ביצה עם שפיץ מלמטה. עכשיו נסמן את קו האמצע, ונסמן את הקו של הגבות שכועסות, שימו לב שאתם לא עושים אותו, עושים ועושות, לא עושים אותו גבוה מדי, שתדעו, כל עוד אין לנו שיער, מצח זה איבר מאוד מאוד גדול, כמעט חצי מהפנים, ונסמן בעדינות את המיקום של האף ואת המיקום של הפה. כבר אפשר לראות שהבן אדם הזה כועס. עכשיו, ברמת העיניים, יש כל מיני דרכים. באנימה העיניים הן באותו, למרות שהצורה שלהם היא קצת שונה. אפשר לתאר פה מלמטה את העיניים, עושים איזשהו קו כדי לראות שהם באותו גובה. ואת המסגרת אפשר לעשות אפילו ככה. באנימה זאת דרך לעשות עיניים, אני רואה ששאלו פה הרבה, אני לא יודע להגיד בדיוק מתי יהיה הזום של האנימה, אבל נעשה גם נדבר על הבעות פנים, וגם ניתן פה טעימה שהיא קצת בסגנון אנימה. אז אתם רואים, אנחנו קיבצנו את הפה, אנחנו הורדנו את הגבות, וכבר יש לנו דמות שהיא כועסת. עכשיו גם פה אני עושה את הנקודת ברק, את האישון, ותכף אנחנו נעשה גם את ההצללות. מי שאין לו, אני גם אראה את זה עם צבע בעיניים, ומי שאין לו יכול לעשות את זה בשחור לבן. אוקיי, אז עכשיו אני לוקח עיפרון שחור, מדגיש את הקווים של הגבולות של העיניים, אותו דבר מהצד השני, מדגיש את האישונים, ועכשיו אני עושה הצללה של כהה שהולך ונהיה בהיר ללמטה, אבל לא צובע את נקודת הברק. עכשיו אתם יכולים לקחת עוד צבע אם בא לכם. ולעבור על זה כחול, חום. עכשיו עוד טיפ שהוא נכון לכל מיני סוגים של עיניים. סתם דוגמה, תראו את העין הזאת. הרבה פעמים הנקודת ברק בצד אחד היא תהיה מאוד חדה ובצד שני לא. אז גם פה אפשר נגיד מהצד אחד טיפה לעשות פייד, כהה שהולך ונהיה בהיר לתוך הנקודת ברק. אני פותח את הצ'אט למישהו השאלות בזמן שאתם צעירים. אני נותן לכם זמן לצלם, מוזמנים לכתוב לי
שאלות אם עולות לכם. סקייפבוק יש בהמון חנויות, כל חנות לציוד ציור, אפשר לקנות סקייפבוק. אדר, אם תיכנסי לאתר שלי, תראי, יש שם גם הדרכות בחינם, חלק בתשלום, אבל יש גם כמה הדרכות מעולות בחינם לציור ריאליסטי. לאתר שלי קוראים ofirbusquilla.com. חבר'ה, מי שלא מצליח, לא להתרגש. תראו, אף באנימה זה קו קטן. רותם נראה, היום אנחנו לא פחות ניגע בציור ריאליסטי, אבל שווה לבדוק באתר שלי. כל מי שמרגיש שלא יצא לו מספיק טוב, זה גם עניין של קצת תרגול. עכשיו תראו, לגבי הזום, הזום הוא עד 2:45. עכשיו אפשר גם לעשות את האוזניים, ותראו כבר יש לנו הבעה כועסת. עכשיו סתם אני רוצה להדגים לכם שמספיק שנהפוך את זה למחוייך, ואז הוא ייראה כבר זומם או מרושע. תחליטו אתם, מה בא לכם. ואפשר גם הרבה פעמים בהבעה ממש זוהמת, עם הפה פתוח, אז זה בכלל, זה מעלה בכמה רמות, גם אם מציירים פנים מופתעות, פנים כועסות, זה מעלה בכמה רמות את הכל. עכשיו אפשר, נגיד אם האור מגיע מכיוון אחד, אפשר לעשות צד אחד קצת יותר מוצלל. עכשיו תראו, בציור ריאליסטי, הרבה דברים מהאנימה נלקחו מהעולם של ציור ריאליסטי. סתם דוגמה, גם בציור הזה, האור מגיע מכיוון אחד, ולקחנו את זה בחשבון. סתם דוגמה, פה האור מגיע מקדימה, וגם באנימה וגם בכל דבר אחר, לוקחים את זה בחשבון. בואו נחזיר אותו למצב שהוא היה כועס, עם פה קצת מקופץ. עכשיו תראו, אתם גם, נגיד אם יש לנו עיניים שהן מאוד מאוד, עיניים שהן מאוד מאוד נרגשות, אז הנקודות ברק האלה אפילו יכולות להיות עוד יותר גדולות. אתם בטח מכירים את באנימה שיש דמות שהיא ממש עם עיניים ככה, נקודות ברק ענקיות כאלה על כל העיניים. אוקיי. בואו נראה, תכתבו לי, בואו נראה כזה איך אתם מתקדמים. מי מרגיש שהוא צריך יותר זמן, מי מרגיש שהוא מוכן לעבור לדבר הבא. תרשמו לי שאני יודע מה מצבנו. אוקיי, אני רואה שאתם חצי חצי,
הרוב מוכנים, בואו ניתן לזה ממש עוד קצת זמן. טוב, אנחנו עוברים לדבר הבא. אליה כותבת שאני בן דוד של אבא שלה. מי זה האבא שלך? מתנאל? נכון, תמסרי לו דש חם למתנאל, לכל המשפחה. מעולה. אז אנחנו ממשיכים. יפה. אני עוצר קצת את הצ'אט, ובואו נעשה עכשיו דמות אחרת ואחרונה שאיתה נציין. בואו נצייר, אם כבר התחלנו עם דמויות של אנימה, אז כבר נמשיך בקו הזה. רק בואו נצייר פה הבעת פנים אחרת. אנחנו מתחילים מעיגול, מתחילים מעיגול, אמרנו טיפה מתאבל למטה, מסמנים את הקו של העיניים. קחו לכם שנייה. ועכשיו אנחנו ממש נתחיל את הפרטים עצמם. הבעה שמחה. אז העיניים, בוא נגיד שזאת תהיה אישה, אז יהיה לה אישה או נערה, יהיה שיער שיתנפנף נגיד הצידה, זה קצת אולי יהיה יותר קשה, ופה יהיו העיניים, כמו שאמרנו, העיניים יהיו בזווית כזאת, כי החיוך הוא מפעיל את העצמות לחיים, ממש ככה, רואים? אתם רואים מה קורה פה? שמחייכים, מעולה, וחיוך. עכשיו אותו דבר גם אם נעשה ציור ריאליסטי, נכון, אני בדרך כלל פחות יותר עושה ציורים ריאליסטיים, אבל זה בדיוק אותו עיקרון. אפשר גם לעשות את העיגולים האלה מתחת לעיניים ולצייר גם את הגבות. עכשיו שימו לב שגם הגבות הן בזווית כזאת. ואפשר לעשות עם זה באמת אין סוף של ורסיות ומשחקים ורגשות, וזה משהו שאתם יכולים לנסות ביניכם לבין עצמכם, ועכשיו גם אם אתם מציירים בן אדם מסוים אתם תדעו לשים לב בדיוק להבעות פנים השונות שלו. סתם דוגמה, זאת הבעה שהיא קצת יותר אדישה, אז
גם זה לא דמות מתמונה ספציפית, אז ידעתי בדיוק לשחק עם הפנים, ואם רציתי שיראה קצת יותר רצינית, אז שמתי את הגבות בזווית מסוימת. אני אראה לכם קצת עוד ציורים. דרך אגב, אתמול דיברנו על איך מציירים אריה, אז גם דיברנו שהעיניים מאוד משפיעות על הבעת פנים. אם יש לכם שאלות, אתם יכולים לכתוב לי. רגע, אם יש לכם שאלות, עוד רגע אנחנו פותחים את הצ'אט. אתם יכולים לכתוב, הצ'אט פתוח. מבחינת לצייר אנחנו סיימנו לצייר, אבל עכשיו אם יש לכם שאלות, אני עונה, אני אראה ציורים. כן, מי שרוצה לראות את הציור של הגברת. כן, שאלות, לא להציף. עדן המלך, בבקשה, שיער אנחנו לא נעשה היום. בכללי אתם יודעים, יש לנו אין סוף נושאים בציור. גיא בקורס שלי, מעולה. יעל, בנוגע לנסיכות דיסני, יש לי בצוות ציירת שלמדה אצלי, קוראים לה לירון, היא מאוד מאוד מוכשרת, והיא ממש מומחית לזה. יכול להיות שבהמשך יהיה איתה איזשהו זום. בואו רגע גם